ברשות מרנן, רבנן, רבותיי, ראשי ישיבות, רבנים, דיינים, תלמידי ישיבות, אברכי ישיבות, ולומדי תורה, שממשיכים את הישיבה גם בחייהם. יש פרשה קטנה בפרשתנו, ספר תורה בפני עצמו. שני פסוקים שחז"ל רואים לנו ספר תורה. וכולנו שיש חמישה חודשי תורה, לא מדויק. יש שבעה. בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, עד ויהי בנשוא אהרון, זה הספר הרביעי, ואחר כך הספר הרביעי בנשוא אהרון, הספר החמישי, כהמשך במדבר שישי, דברים שביעי. שבעה חלקים בתורה. שני פסוקים שהם תורה בפני עצמה. מה יש לשני הפסוקים האלה שנחשבים תורה בפני עצמה? לא כאן נוכל לעמוד לראות את שני הפסוקים האלה מכילים את כל התורה כולה. רק בקיצור נמרץ. יש את זה ויהי בנשוא אהרון. עד עכשיו, למעלה משנה, חנה עם ישראל מול הר סיני, המשכן, מעמד הר סיני נמשך במשכן, שנה שלמה ויותר עם ישראל חנה כאן. סליחה, לא שלא יכול להיות. פחות משנה. 11 חודשים בערך. ועכשיו מתחיל המסע. התורה שניתנה בסיני הונחה בארון במשכן, אהרון נוסע, הר סיני נוסע. במסע הזה אומנם היה בו קצר מאוד, בגלל חטא הרגלים, נשאר 40 שנה, מסעות במדבר וגם בארץ אחר כך, עד שהמשכן הפך להיות מכון קבע בירושלים, עברו מאות שנים. המשכן, התורה, אהרון נסע. זה מסר התורה לבתר לכל עובדי התורה. הישנה היא זמן מוגבל שבא אדם בבית. יחידים ומסכים שונו רבות. הרוב המסכים את המסיבה מהמסכים, אני גם לא עושה את המסכים על הבתר. המסכים את המסכים על הבתר. אני לא תבוא מסכים. המסכים על הבתר. אין תודה סוי מסיבה. אין רק כזה, אין מסכת גמר בישיבה. המסכים על המסכים על המרכז היא המקומו, אבל תלמידים ממשיכים בכל מקום, מקום בכל אתר ואתר, בכל מקום שנמצאים ממשיכים ללמוד תורה. התורה צריכה להינצא בכל מקום, בכל אתר ואתר, בנסוער. במסר הנוסף, קום הישר מחוץ לעבריך, ואין זה משמח על פגיך. במדרש של חיי חיים שונאים, אבל מדובר כאן על שונאי ישראל. אף אחד לא יכול להילחם נאי לכם, אין שונאים להשם. השם הוא הרי נפשט ולא כל הארץ כבודו. המלחמה, השנאה היא כלפי עם ישראל. מדוע? כי עם ישראל אסיר את התורה. גם כשעם ישראל נמצא בכל מקום, בתורה, נמצא במקומה, בתורה תמוזה, נמצא שם במקומה, ואף אחד לא אומר אותה. המסע של התורה נמצא בכל מקום שזה נמצא. התנגדות לעם ישראל, התנגדות. אני חושב שזה בטח מאוד מאוד פשוטה. עכשיו סוף יש לנו כמה היום. עם אומות העולם, אין שחיבנו, זה לימוד על תורה. על צורת האמונה. הם מאמינים בו יד אחת, אבל זיפו את האמונה בין אחד, ועשו אותו למה שלכם. ובכל כוח, ובאמינות, ובשחיתה, ובאחידה, וזה מוכר שלכם. ובחמים, ובחסד. האמונות הזו היא אמונות. ולכן יש בו משהו, אבל השם על מישהו. לכן, המסע הזה של התורה, כי הוא הולך, התורה הולך בראש. עם ישראל הולך כולו. יפוס של שונאיך.
ודאי שכלהפיץ הסונים לפעמים אין ברירה אלא גם להילחם בהם. אז אתה יודעת, בשמה אנחנו נלחמים, לשמה אנחנו נלחמים. גם יהודים רחוקים רחוקים מתורה, בסדר דיבם יודעים שאנחנו נלחמה אל התורה. כאל תרומתי נאומה אלא בתורותיה. אין יהודים רחוק, זה לא סתר התורה. גם יהודים זה חלק יהודים, יש תמידה, אם זה פסח, אם זה כיפור, אם זה מזוזה, אם זה פסוק בתורה, בר מצווה, משהו, קשר. כשמתאבד כל קשר, אפילו חוט קטן ולומד ניתק לגמרי. כל מה שלו קשר, כל שלו התורה. קשר לארץ ישראל, קשר לעם ישראל, קשר לתורת ישראל, ומכל צורה שני הוא מחובר לתורה. ועל זה העלות, צבא הגנה לישראל צריך להיות צבא שיודע את נשמה ומלחם. והיה מחנה הכי קדוש. קדושה של המחנה היא הערובה לכך שהמחנה הזה יודע למה הוא נלחם, למה הוא נלחם, ולשמה הוא יעשה את עצמם. אבל זה קדוש. במילה אחת לומר, כדי שהמחנה קדוש, לפחות מחנה של חיילים שיכולים לשמוע את גישתו. לא יתכן שבצבא הגנה לישראל יהיו חיילים שיכולים לומר, הם אין יכולים לשרת ביחידה הזאת, כי המחנה הזה לא קדוש. חייבים לדאוג לכך שכל מחנה ישראל קדוש. ואל נשכח שהשנה הזאת, שנת השמיטה, הממד המכובד הזה מחייב אותנו לחשוב על אותו רעיון גדול שבסוף שנת השמיטה הקהל. כאן אני קורא אולי למחרת הברית תורנית, לאנשים, אנשי המעשה, להרים את הרעיון שהקהל, זכר להקהל. ובוודאי צריכים לעשות את המעמד הזה, להרחיב אותו, מה שאנחנו כאן זה הכנה לקראת, אם אפשר לעשות זכר מעמד הקהל, כמו שהאדרת לנו חידש, ואחר כך גדולי ישראל הנהיגו ועשו, אני זוכר את אותו מעמד גדול לפני שתרמות הראשית, בנשיאותם של הרב ספירה והרב אליהו, מעמד מכובד בו שהקהל. השנה הזאת, שנת השמיטה, היא שנה שהופכת את הארון, את התורה, למרכז החיים בארץ. תמיד הארץ קדושה, פירותיה קדושים, אבל השנה הקדושה של התורה, קדושת הארץ, הטענה בולטת יותר. זה מתבטא בהמון דברים. דווקא הדבר מעניין מאוד, שמתבטא לא כוח באדמה, אבל מכוח השראת אדמת ישראל, אנחנו מגיעים גם לרעיון של שביתת הכספים, שהיא רעיון נפלא ואומרת שגם שמי שלא יכול לפרוע את החוב, שיפרע את החוב. פריעת הפוזבול לא בא למנוע את שביתת הכספים עניים. הפוזבול בא לומר שאלה שיכולים לפרוע את החוב, שיפרעו את החוב, ככה זה מלכתחילה. אלה שלא יכולים צריכים באמת להשתית את החובות. יש הרעיון של הבן שחי שאמר שאפשר לעשות אחרי הפוזבול, לתת הלוואה לעני ואת הלוואה להשמיט. אל נשכח שעיקר מצוות שמיטת כספים להשמיט צריכים להגיון. העשירים, אלה שיכולים לפרוע את החוב, שיפרעו את החוב, הפוזבול בא לקיים את המצווה פרט ברחוב שכל מי חייב בה. מי שלא יכול להסכים להשמיט את החובות. התורה הזה מאחות את המשפטים יחד. התורה, נאמר את החיילות שלהם, תופן גם ישראל עד אחד. כשאמרנו, אין אומתי נאומה לא בתורתה, זה מבטא במיוחד השנה, אחד בית ישראל, ומתבטא במיוחד בישיבות, בלבדי התורה, הם צריכים להיות שמחכים את המשפטים, הם מקבלים את המשפטים כולם, כולו לעם אחד, כי אתה